לא חוליה, בסדר? זה מקלעים, זה מרגמות, זה רימונים. חפו עליי, תנו אש! אין מה, אחי, אין לך מה לעשות. אחי, הוא נושם! ואנחנו מבינים שזה מגיע מצומת שער הנגב, שזה בכמה מאות מטרים מצומת שדרות. אנחנו מחליטים להיכנס כוח של 4 לוחמי אמ"ם, ו4 לוחמים, שזה אני, עוד לוחם ט', רב שץ, שבמקרה היה שם, ועוד לוחם שעלה איתנו לרחם. אפשר להזרים עוד כוחות לפה? סרבק. תרים אותו, תראה אם בצד שמאל יש אקדח או משהו, אם כן תיקח ותמשיך הלאה. ימ"מ! לצמצם אליכם! ימ"מניק נפצע. תן לי חיפוי! תתנו אש! מחבלים! אני יודע, הם יורים עליי! זה לא עליכם! זה לא אנחנו! אני מצמצם, הם יורים עליי! אני רואה שובל של גופות, של ילדים, של משפחות, של חיילים, ואנחנו פורקים מהרכב, ואיך שאנחנו פורקים, יורים לנו טיל RPG שאף מטרים מאיתנו, פשוט נוחת לידי וליד הלוחם, ולא מתפוצץ. אנחנו מתחילים להתקדם, הכוח המיוחד שהיה איתנו מתקדם קדימה, והמחבלים פותחים עליהם באש, ובעצם במכת אש הראשונה הם מתחילים להיפצע. עכשיו, בגופה הראשונה של הלוחם ראיתי שיש לו רימון רסס, ולקחתי לו את הרימון, שמתי בווסט. אני רואה את אחד המחבלים נכנס לתוך המיגונית, אני מוציא רימון רסס, אני זורק לתוך המיגונית, המחבל הזה נהרג. כל רגע יוצא מחבל מכל מקום אחר, שאני באמת לא יודע מאיפה הם היו. מאחורי השיחים, בבטונדות, הם ישכבו גם על הסוללות אפר. אין לי, תירן. פאק, נפגעתי. איפה? איפה? חלץ אחורה, חלץ! ומאיפה הנשק שאתה נלחם מול המחבלים? חלק ממנו נלקח מהמקום. מהגופות שלהם. מהגופות, אנחנו מתחמשים בעוד מלא תחמושת, משוטרי סיור, תנועה, כל מי שהיה שם לקחתי לו מחסניות מהידיים. אנחנו מגיעים לצומת שדרות, שומע 2 יריות, אנחנו פורקים מהרכב ומבינים שיש כוח יס"מ בהתקלות בתוך הביג בשדרות. אנחנו נכנסים לתוך חנות ואני זורק רימון לתוך חנות בישראל. זה הזוי. כל הלחימה הזאת לא הרשימה את המשטרה והפרקליטות, שטוענות כי סער וחבריו לקחו מחבל חי שאמור היה להיחקר, גרמו למותו תוך כדי התעללות. תכניס אותי ליום שלישי השבוע. יום שלישי מתקשרים אליי, יש שוטרים, מחפשים אותך בבית. אני משתף פעולה באופן מלא עם המשטרה, נותן להם גרסה מפורטת, מנומקת, עם רשימות, אם זה עדים, אם זה סרטונים, אם זה מיקומים שהייתי. וכל דבר, ובנוסף אני מבקש מהם אפילו לערוך בדיקת פוליגרף. אין לי מה להסתיר. ואני מופתע לגלות שהמשטרה מתעקשת לקחת אותנו למעצר. מגיעים לבית משפט השלום, להערכת מעצר. בית משפט השלום ראה את השיתוף פעולה המלא, קיבל את הגרסה שלי ומחליט לשחרר אותי. אתה מבין שעצרו אותך בחשד לרצח מחבל נוח'בה. מה התגובה שלך? אני בהלם מזה. זה לא שאתה מבין, אתה לא מבין באמת. אני שומע את זה ואני בטוח שהוא מסתלבט עליי. חייל לא יכול לרצוח מחבל. אבל אתה לא חייל. לוחם, אזרח, זה לא משנה. אי אפשר לרצוח מחבל שבא להרוג. אין דבר כזה. כל מחבל שהרגתי, זה אך ורק מחבל שהחזיק נשק ובא להרוג אותי. או אחרים. ואתה אומר לי, בשום שלב לא לקחת מחבל חי, החזרת אותו מת. בשום סיטואציה לא היה, שהיינו בלחימה הרבה מאוד זמן, לא מעט שעות, הבאנו מחבלים בחיים, תפסנו אותם, הבאנו אותם לשב"כ, לצומת שדרות. אנחנו חוזרים לכתבה של בראנו טגניה, ולרגע שבו סער אופיר משיב לשאלה, מדוע לא ירית? חייל משוחרר שסיכן את חייו נאשם ברצח של מחבל. ברקע אולי צווי המעצר שמתכוונים להוציא בהאג נגד ראש הממשלה ושר הביטחון, והטענה של המשטרה שבידיה ראיות מצולמות שלכאורה מתעדות התעללות, ואולי הראיות האלה נמצאות גם בידיים זרות. זהו מעין קו 300 גרסת 2024. מה שואלים אותך? שואלים אותי קודם כל, למה רצחתי מחבל? אני אף פעם לא רצחתי מחבל. אני חיסלתי מחבל. חיסלתי מחבלים שסיכנו חיי אדם, ולא היה שום דרך אחרת אלא להרוג אותם. וזה היה הקו המנחה. אני מרגיש בגידה באותו רגע, כי אני חילצתי שוטרים. היה שוטר שנפגע איתי כשאנחנו מחלצים שוטרים. ועכשיו אני יושב מול חוקר, שוטר, שאומר לי, אתה לא פחות גרוע מהמחבלים? זה הזוי. לא זכור לי
שאי פעם יהודי נכנס לכפר ערבי ושחט תינוקות, ילדים, משפחות, בצורה כזאת. לא זכור לי שאנחנו עושים דברים כאלה, ואפילו שאנחנו עוצרים אותם, עם כל הכעס והכאב, יש הרבה כזה, הם עדיין התנהגנו אליהם כבני אדם. ואתה, כשאתה בתוך האולם, בבית משפט השלום בתל אביב, מדינה סוערת, הגיעו עשרות אנשים שבאו לתמוך בך שלא הכירו אותך בכלל. מה אתה מרגיש שאתה בתוך האולם, שאתה שומע את כל הרעש בחוץ? קודם כל אני מרגיש את התמיכה ואת ההבנה, כי המדינה ירדה לגמרי מהפסים בתיק הזה. האזרחים הבינו שהמדינה ירדה מהפסים. והבינו שיש פה אירוע שהוא חריג בכל קנה מידה אפשרי, ולדעתי, לא סתם ראינו גם אנשי שמאל, גם אנשי ימין, הבינו שמה שקרה פה בתיק הזה, הוא לא תקין בשום צורה. מדובר פה על מישהו שאין עוררין, שהוא מחבל, שביצעו פשעי מלחמה. אתה מתחרט על מה שהיה? על זה שבשבעה באוקטובר קמת מהבית ביוזמתך, הלכת, סיכנת את החיים שלך, בסוף אתה נעצר בחשד הכי חמור. אני לא מתחרט על זה שהצלתי את האזרחים, ועל זה שחיסלנו מחבלים ומנענו בעצם עוד פגועים בנפש וברכוש. אני פשוט מצטער על זה שלא יודעים להוקיר את אני לא חיפשתי שיבואו ויגידו, איזה גיבור, מה עשית? תודה. אף אחד לא שמע את הסיפור שלי בתקשורת מעולם, כי לא רציתי לחשוף אותו גם, ולא ראיתי צורך. מה שלוחם בנפש עושה, הוא עושה לטובת האחר, ולא כי הוא מחפש רייטינג. עשינו את זה באמת כדי שליחות להגן על המדינה ועל האזרחים. יש כאלה במשטרה שאומרים, אתה והחברים שלך, סוג של מיליציה. אני אשאל אותך שאלה, מה זה מיליציה בספר החוקים? במדינת ישראל, עם מדינת חוק, אין מקום למיליציה. אנחנו ממש לא מיליציה, כי כולנו היינו בצבא, היינו במקומות כאלו ואחרים, ובלי קשר, אם אני אכנס ממש לרזולוציות הקטנות, היה איתנו שוטר, הפעלת סמכות, הצלת סמכות, שוטר נתן לי פקודות. איפה המיליציה פה? אם שוטר אומר לי לעזוק איתו בן אדם, אני מחויב לעזוק את הבן אדם עם השוטר. על פי חוק, אם לא זה הפרעה לשוטר למילוי תפקידו. והייתי שוטר, יש חוק, וזה החוק. מיליציה זה שאני לוקח את החוק לידיים שלי. ואני אגיד לך מה אמר לי אחד החוקרים. הוא אומר, תשמע, כל מה שהם מספרים, חיסלו, והצילו, וחילצו, אומר פה, זה פנטזיות שהם מספרים לעצמם, כי לנו לא יראו שום הוכחות. ואז הוא אומר, אנחנו מאשימים אותם, או חושדים בהם, שדווקא ברצח של מחבל נוח'בה. קודם כל זה קצת מוזר להגיד את זה, כי בשביל להגיע למצב שאתה עוצר מחבל נוח'בה ורוצח אותו, אתה צריך לעבור לחימה מסוימת כדי להגיע למצב הזה. זה דבר ראשון. דבר שני, אני מזמין אותו לצפות בסרטונים מהמצלמות וסט שלנו, ולתחקר את האירוע לא כחקירה, אלא כתחקור אמיתי ללמידה והפקת לקחים, ואז ידעו טוב מאוד מה עשינו. יש אמת אחד בתיק הזה, מדובר בלוחם שלקח יוזמה אישית, בזכותו ניצלו חיים של רבים, שמשטרת ישראל צריכה לעשות את עבודתה, אבל שתעשה אותה נאמנה, מדויקת, שתוביל באמת רק מסקנה אחת, שבין החשדות שיחסו למרשי לבין האמת יש תהום עמוקה מאוד. מתי אתה פוגש את רועי יפרח? את רועי יפרח אני פוגש ב8 לאוקטובר, הוא מגיע לבר חזיקים. איך הוא מציג את עצמו בפניכם? תבחר. לא יודע. תבחר דמות של כוחות ביטחון, זרוק. ימ"מ? היה בימ"מ. זרוק עוד. שב"כ? היה בשב"כ, זרוק עוד. מה עוד נשאר לי? לטענת סער הופלל על ידי רועי יפרח. מי שהתחזה ללוחם נכנס לעזה ועצור כיום עד תום ההליכים אחרי שהוגש נגדו כתב אישום חמור בבית משפט מחוזי בגין גנבת נשק, החזקת נשק, קבלת דבר במרמה בנסיבות מחמירות, במילים אחרות התחזות. סער הוא זה שלדבריו העלה לראשונה את החשדות כנגד יפרח. עכשיו סער טוען שיפרח נוקם בו והפליל אותו על לא עוול בכפו כנקמה. זה היה נראה לי הגיוני בגלל הלבוש והנשק שלו. הבן אדם מגיע עם רכב משטרתי, קשר משטרתי, M4 קומנדו מושתק, נשק של ימ"מ. באיזשהו שלב אתה מאמין לו, סומך עליו. ודאי. סיפרתם לו הכל. מה שעשיתם הכל. יכול להיות שזהו בעצם הוא זה שסיבך אתכם? אני יכול להגיד את זה בוודאות. שמה? שהוא זה שסיבך אותנו. אותו בן אדם גנב נשק של לוחם ימ"מ.
ואני לא ידעתי את זה, כי באותו זמן לא ידעתי, אבל מה התברר לי? אנחנו נחקרים במח"ש על החשד הזה, כי אנחנו פינינו את הלוחמי ימ"מ, כן? שתבין את ההזיה. אנחנו פינינו את הלוחמי ימ"מ, אז מבחינתם כל הציוד של הימ"מ היה אצלנו ברכב. לא משנה ששום דבר לא נתפס אצל אף אחד, כן? החולצה של ימ"מ לא נתפסה אצלנו, בחיפושים. ופתאום אני נזכר באותו בן אדם. מדובר כמובן בטענה שאיננה נכונה. מרשי לא סיבך אף אחד, ומרשי לא מעורב באף רצח לכאורה של מחבל. מרשי נכנס להילחם בעזה, מסר נפש, ירה לעבר מי שירה לעברו או סיכן אחרים, וזה מה שצריך לעשות. מחבלים צריכים לחסל. מרשי לא פגע באף אדם שלא צריך לפגוע, ובוודאי אין לו שום טענה שמישהו אחר עשה את זה. עכשיו דוקטור נירית אופיר, אמו של סער, עושה הכל על מנת לנקות את שמו של בנה, בזמן שילד אחר שלה לוחם כעת בעזה. פעם ראשונה שמעתי את כל מה שקרה עכשיו, פחות או יותר, וזה רק מחזק אצלי את הטענה שהבן שלי הוא גיבור, הוא גיבור ישראל, והוא הומני, הוא פועל מבחינה מצפונית, ואני אמרתי את זה, סער, כבר יומיים שלושה לפני שבכלל שמעתי את הסיפור הזה. אני יודעת את מי אני גידלתי, ואני אומרת לכולם שאתם גדלתם על ברכי תורה של משה מסיני והעבודה של בן גוריון, שמבחינתי זה הערך העליון. איך את הרגשת? אומרים לך, עוצרים את הבן שלך בחשד לרצח. אז באמת היינו בהלם, ואני יודעת שזה לא יכול להיות. זאת אומרת, אני לא רואה שום קורלציה בין מי שאני מכירה את הילד לבין מה שמספרים. אחד הבנים שלה הוא עצור, אזוק בידיים ורגליים בחשד לרצח, מחבל נוח'בה. הבן השני שלה נמצא בכלל בפנים בתוך עזה, צנחן. נכון, אז נלחמים על האמת. צריך להילחם על הבית, עזה, וצריך להילחם על האמת בבית משפט. הפרשה הטעונה הזאת רק בתחילת דרכה. מצד אחד חייל משוחרר שלחם במחבלים ביום הכי קשה של המדינה, ומצד שני גורם בכיר במשטרה שאומר לנו, אנחנו חייבים להפוך כל אבן להגיע לחקר האמת, כי האירוע הזה יכול לסבך את ישראל ברמה הבינלאומית.